חברים צבעוניים, כתבה ריקי זקן. יש לי חברים צבעוניים, איתם אני אוהב לשיר שירים. יש לי חברה ורודה, יחד אנחנו אוהבים לרקוד על קצות הבעונות. יש לי חבר צהוב, אנחנו רצים על השמש ולומדים לאהוב. יש לי חברה אדומה, יחד לבובה נקלע צמה. יש לי חבר כחול, בים אנו אוהבים לצלול. יחד עם כל החברים, להקשיב לגלים, גבוהים ונמוכים, נשברים וטועים, חוזרים ושמחים. יש לי חברים צבעוניים, בעולמנו הסגול כתום, אנו אוהבים יחד לחלום. יש לי חברים צבעוניים, ולכל צבע אהבה מיוחדת לי, וכל חבר הוא טוב שלי.